שלום וברכה, צופים יקרים, סדר הלכה. אנחנו בימים של הכנות וקניות לחג הפורים, וזה הזמן לעסוק במצוות משלוח מנות איש לרעהו. כפי שאתם יודעים, בשונה ממתנות לאביונים, שצריכים לתת שתי מתנות לשני אביונים, במשלוח מנות די לתת שתי מנות של שני מיני אוכלים לאדם אחד. כך פוסק השולחן ערוך בסימן תרצ"ה סעיף ד', וכולם חייבים בזה, כל מי שהוא מעל גיל מצוות, ומחנכים גם את הקטנים שהגיעו לחינוך. כותב הרמה, אפילו אישה נשואה חייבת במשלוח מנות, והיא לא יוצאת ידי חובה במשלוח של בעלה. למה נתקנה המצווה הזו? התרומת הדשן כותב, היות ויש אנשים שאין להם יכולת לקיים סעודת פורים כמו שצריך, והם מתביישים לפשוט יד ולקבל מתנות לאביונים, גם לא רואים עליהם שהם אביונים, לכן תקנו לתת משלוח מנות בדרך של כבוד, שגם להם תהיה שמחת פורים. טעם נוסף, כותב רבי שלמה אלקבץ בספר מנות הלוי, כדי להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. הפך מה שאמר המן הרשע, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. יש כמובן כמה השלכות בין הטעמים הללו. אם אדם רוצה לשלוח לחבר שלו תכשיטים או בגדים או כלי בית או אפילו ספר של חידושי תורה, אמנם זה יכול להרבות אהבה ואחווה, אבל אין בזה תועלת לסעודת פורים. או לחילופין, אדם שולח מנות בעילום שם, המקבל לא יודע ממי הוא קיבל, או שהוא היה שיקור כמו לוט. אז אמנם יהיו לו צורכי פורים, אבל אין כאן ריבוי אהבה, כי המקבל לא יודע מי השולח. להלכה, אנחנו חוששים לשני הטעמים, לכן צריכים לשלוח דווקא מיני אכילה, שיש בהם תועלת לסעודת פורים ושמחת פורים, וגם באופן שהם ירבו אהבה ואחווה. בימינו, המשלוחי מנות המקובלים הם בדרך כלל מיני מתיקה. יש בזה כמובן ביטוי של אהבה ואחווה, ולמרות שלא מקיימים בהם סעודת פורים, הסעודה צריכה להיות בבשר ויין, בכל זאת יש בהם ריבוי שמחה, וזה יכול להועיל גם לקינוח הסעודה. רק לכתחילה כדאי לתת לפחות משלוח מנות אחד, המשלוח שיוצאים בו ידי חובה, של עיקר המצווה עם מיני מאכל ממש. האם אפשר לתת משלוח מנות בשותפות? הבעל ואשתו רוצים לצאת ידי חובה יחד, באותו משלוח. זה יכול להיות גם בני משפחה, שכולם השתתפו ורוצים לצאת ידי חובה במשלוח אחד. או תלמידים שהשתתפו ביניהם לתת משלוח לרב שלהם. הם רוצים לצאת בזה ידי חובה. דעת הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, שאפשר לצאת ידי חובה במשלוח מנות משותף, רק במידה ויש בו שתי מנות כנגד כל אחד מהמשתתפים. כל משלוח צריך להיות עם שני מיני מאכל, אז למשל, במשלוח משותף של הבעל והאישה, יהיו 4 מיני מאכל. אבל דעת מרן זכר צדיק לברכה, שאנחנו מסתכלים בעיקר על המקבל. כיוון שהמקבל קיבל שתי מנות, יש לו שמחה וצורכי סעודה, לכן אפשר לצאת ידי חובה במשלוח מנות בשותפות, אפילו שאין שתי מנות כנגד כל אחד מהשותפים. עד כאן להפעם. נשוב ונשתמע בעזרת השם, גם מחר.